תאמר לי, אדוני ראש הממשלה, איך אתם מעיזים? איך אתם מעיזים לקחת מהעם? אני חושב שאין לך את הזכות, אין לך את הזכות לומר לילדים רעבים במדינת ישראל, תמתינו עוד חודשים. השוויון בנטל הוא קודם כל ולפני הכל עניין ערכי. זה חלק מה-DNA הישראלי, ועל נושאים ערכיים אנחנו לא מוכנים לוותר. אני טוען שמול הטרור ביד קשה ובתהליך המדיני אנחנו חייבים ליזום. לכן אני מציע לקבוע שכל מי ששירת שירות סדיר, שירות צבאי או שירות לאומי מלא, יהיה זכאי למשכנתה מסובסדת. לא ארפה מכם ואדאג לזה שהכסף הזה יעבור לציבור, כי הוא שייך לציבור. תודה רבה.